חייד, הטילים מחולון. אז איפה היית כשזה קרה? הייתי כאן בתוך המסעדה שאני עובד בה. פתאום שמענו אזעקה. לא הבנו כל כך מה זה, לא חשבנו שזה... כי זה מנותק מהקשר. אז הכנסנו את כולם פנימה, לאזור הפנימי של המסעדה. חלק קצת נלחצו. אבל בסדר. אוקיי, ואיך אתה מרגיש עכשיו? אני מרגיש בסדר. עכשיו הכל רגוע נראה. מה היה פה כשהייתה את האזעקה עם המסעדה? כולם קצת לא הבינו מה קורה, נכנסו לאזור הפנימי של המסעדה, הם יחסית היו רגועים, אנחנו רגילים לזה. כן. אוקיי, שם מלא? רועי לוינגר. רועי לוינגר, את רוצה לענות? לא. אנשים היו מפוזרים ברחבי הבית ספר, בדיוק התחילה פה הצגה, רוב הקהל היה בחוץ. עכשיו יש לנו בבניין הזה חדר מאוד מאוד גדול של ממ"ד שיכול להכיל המון אנשים, אז ברגע שהתחילה האזעקה, הסטודנטים התחילו להכווין את כולם לכיוון הממ"ד. והייתה קצת היסטריה, כי זה היה באמת בלתי צפוי, אבל רצנו כמה מהר שיכולנו, הכוונו את כל האנשים, ובאמת כל הקהל נכנס לממד הענק שיש לנו כאן. כולם הרגישו מאוד בטוחים, חיכינו שם איזה 5 דקות, הגיעו עדכונים שאפשר לצאת, ויצאנו, וההצגה התחילה כרגיל. מצוין. הכל מעולה. יופי. מקווה שיהיה לילה שקט. אוקיי. מה אתה זוכר מהאזעקה? הייתה אזעקה, הגיעה במפתיע, ההצגה שלנו מתעסקת גם במשהו שקשור בגיוס לצבא, במלחמה, אז כולם שאלו, זה חלק מההצגה, זה לא חלק מההצגה, הבהרנו שזה לא חלק מההצגה, לקחנו את כל הקהל פה לחדר שלנו למקלט, זהו, ואחרי 5 דקות יצאנו, אחרי הדיווחים שהכל בסדר, ו-The show must go on. מצוין, שם מלא? רן לשם.